אישה ודאי מדליקה נרות חנוכה. דמה רבי יהושע בן לוי, נשים חייבות בנר חנוכה שאף הן היו באותו הנס. על זה אומר רש"י, בטח שהם היו באותו הנס. הם עשו את הנס עם היוונים, שכל הבתולות היו צריכות להיבעל לתפסר תחילה, הם היו חלק מהנס. הרשב"ם, הנכד שלו, יגיד, הם בעלות הנס. לכן הנר השישי הזה אני רוצה להקדיש לנשים, לנשים הגיבורות, לבת יוחנן כהן גדול, למרים החשמונאית, ליהודית מספר יהודית שלא שמענו עליה כי היא ספר חיצוני, אבל גם מעשיה הביאו את הגאולה. יש לנו הרבה נשים שלא ציפו מהן, לא ספרו אותן, והם הדליקו את נס המרד. יאמרו חכמים מאוחר יותר, לכן אנחנו חייבות בהדלקת נרות חנוכה. למה? כי אנחנו עשינו את הנס. אז השנה אני רוצה בעיד אל בנת, שיוצא באמת נר שישי, חג הבנות, כנהוג בצפון אפריקה. הרבה עדות, אנחנו אוהבים מנהגים של נשים, הנשים הגיבורות הללו. השנה אנחנו נשיר על הניסים ועל הנפלאות, אשר חוללו לנו נשים.